חברים, היום אני עומד לפתוח 13 דברים בברול סטארס, זאת אומרת כוכבים וכל מיני דברים כאלה. טוב, אז לפני שנתחיל אני לוקח את כל המטבעות, את כל הדברים, אתם יודעים את זה. נראה, אוקיי. טוב, את הכוכב קיוס נסיר לסוף, אני מאמין שהיא כוכב קיוס, תפתח מהר. אומייגאד, לא יוצא לי כלום פשוט. אוקיי חברים, כוכב כאוס האחד והיחיד, אז בואו נפתח אותו. אם אתם חושבים שיצא נדיר במיוחד תירשמו לערוץ, אם אתם חושבים שיצא אדיר תיתנו לייק, ואם אתם חושבים שיצא מדהים תיתנו הכל והכל וכל השאר. אוקיי, נדיר במיוחד. אוקיי, אדיר, נו מה עם האדיר הזה, נו באמת.